אני יואב ארובס מקציו אפ, תל אביב. בתור ספר שעובד כבר 20 שנה במקצוע, מתעסק בצבעים ותספורות בלבד. אף פעם לא הרמתי שיער, זה לא היה כלי שיכולתי להשתמש בו. לקוחות שלי שרצו תסרוקות, התחתנו במשך השנים, שלחתי תמיד לחברים. ואז הגיעו לבלם ואמרתי, בוא תנסה משהו שאתה לא יודע, מה יכול להיות. ועשיתי את הקורס האחרון של Fashion Fix 3, וזה מדהים, ככל שאתה מתרגל את זה יותר, זה תופס יותר, זה קל יותר, זה כיף. אנחנו מציעים את השירות הזה גם לקלות, גם לכאלה שלחברה שלהם יש אירוע. בכלל, להוציא לקוחה מהמספרה עם איזה טוויסט בשיער ולא עם פן ווי, פן חלק, פן ככה, זה נותן יתרון מדהים. המראה שעשינו היום נקרא דירוש, מפשן פיקס 3, 4 קשרים, מאוד מגניב, מאוד צעיר. הכנו את השיער עם קצת ווליום פורם כדי לתת לשיער קצת אחיזה. ביבשנו והחלקנו אותו עם קצת נפח. אחרי הפן חילקנו את הראש ל4 חלקים שווים. כל אחד מהם קשרנו בקשר שיוצר את הלוק הזה. נעזרנו באיירספרי כדי למתוח את השבילים ולהחליק אותם שיראו טוב. השתמשנו בטקסטורייזינג סטיק, כלי מאוד נוח לעבור על השערות האלה, כל הבייבי אר הקטנים. כפוני פיצענו ל2, שחצי ממנו הופך להיות איזשהו פוני מגניב. השתמשנו בסיכת הקרב גם מהקולקציה של Fashion Fix 3. בתור סלון שנמצא במרכז תל אביב, עם לקוחות מאוד מאוד צעירות וצבעוניות, שלא רוצות שיער אסוף, בומבסטי, שנראה כמו קלות סטנדרטיות, זה מתאים לנו ויושב עלינו פרפקט. בתור ספר, זה מה שנותן לנו, נותן לי אישית איזשהו כלי נוסף לארגז כלים שלי ולהתפתחות שלי.